סלט קוסקוס הכי טעים שיש עם עגבניות מיובשות, תוצרת בית, גבינת פטה והרבה סבי טיבול. סלט קוסקוס שאני מכינה, סלט בריא הכי טעים שיש, מקוסקוס מהיר הכנה. אני אבשל את הקוסקוס 5 דקות והוא כבר מוכן. אני מכינה את הקוסקוס בכלי מיוחד שגם אפשר לחמם על הגז, אפשר לטגן בו. קוסקוס מלא, בריא. אני חושבת על החברות שלי. אני אכניס קצת שמן זית, 2 כפות. ועל כל השקית שהיא 350 גרם, 2 כוסות של מים רותחים. ותכסה כדי שהקוסקוס יתבשל מהעדים. הסלט משגע, מכיל עגבניות שרי שאני מייבשת לבד בתנור. אני לא כל כך אוהבת עגבניות מיובשות קנויות, יש להם תמיד קצת טעם לוואי. אז אני אכין לבד מעגבניות שרי תמר, אבל אפשר כל שרי שיש לכם. תבנית. נייר אפייה מתקלה לעגבניות. מניחה אותן עם הצד החתוך כלפי מעלה. שמן זית. אי אפשר לעשות עגבניות בתנור בלי שמן זית, זה שידוך משמיים. פלפל, גרוס, מלח הרבה, ניתן לכוון את דרגת התחינה. רוצה מלח גס. העגבניות נכנסות לתנור 180 מעלות, 25 דקות, עד שהן זהובות ורקות. העגבניות בטח מוכנות. אכן, זה בדיוק מה שרציתי. שאין רכות, זהובות, אבל לא לגמרי יבשות. אני מערבבת את הגרגירים עם מזלג כדי שיהיו אווריריים. כל העגבניות הטובות עם הג'וס חוברות לקוסקוס. מה שצריך זה הרבה סבי טיבול. מה שאוהבים, אני אשים קצת עירית וקצת בזיליקום. איזה כיף זה בזיליקום טרי, ונאנה, ופטרוזיליה. באמת, זה יכול להחליף, כל אחד יכול לשים מה שהוא רוצה. קוצצת, דק דק, בסכין חדה, את כל הסבי הטיבול. זה לפחות כוס טובה. אני אכין את הרוטב, מיץ לימון, 2-3 כפות. קליפה מגוררת דק מחצי לימון. היא עושה כל כך טוב לסלט. מקפיצת טעמים, נותנת עוד חמיצות מעניינת. 2 כפות של חומץ בלסמי, טוב. 2 שיני שום. הן גדולות ומכובדות, יעשו טוב לסלט. זהו, זה הרוטב. אני אתאם את הסלט אחרי שאני אוסיף את הגבינה, ואני אראה אם צריך עוד טיפה שמן זית, כי יש בעגבניות ויש כבר בקוסקוס. איזה יופי. חסרה רק הגבינה. פטה. נהדרת. אפשר לחתוך לקוביות. אפשר לפורר. בא לי ככה וככה. נשאר לי לטבל את הסלט. במלח ופלפל. סלט כזה אוהב הרבה מלח ופלפל. מושלם. יצא מעולה.